יש אנשים בחו"ל שאומרים, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מה את אומרת על זה? ציונות זה הבעיה. זה בא ביחד. מי שלא מתאים לו להגיד שיהודי הוא ציוני, ציוני בדרך כלל, מה זה ציוני? זה ציון. מה זה ציון? ציון זה ירושלים. אז מה לעשות? היהודים חיים בירושלים, עיר הבירה שלנו ירושלים. זה הולך ביחד, יהודי וציוני ביחד. המשפט, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מה את חושבת על זה? אני חושבת א', שמעת את זה פעם? לא, זה בא ממקסיקו. אני לא כל כך שמעתי, אני יודעת שיש הרבה אנשים ששונאים יהודים. אבל הם אומרים שהם לא שונאים יהודים, הם שונאים ציונים. ציונות. לא יודעת, אני נגד זה, כי היהודים סבלו ועברו הרבה דברים קשים בחיים, ואני חושבת שזה ממש חשוב שסוף סוף יש לנו את המקום שלנו. ולמה אנשים צריכים לשנוא את זה? כאילו, זה המקום שלנו, להיות אנחנו, להיות בלי שאנשים ישנאו אותנו, בלי... כאילו זה כיף, כולם צריכים את זה. אוקיי. אז הם אומרים, בגלל הפלסטינאים, הם גם רוצים את זה, אנחנו לוקחים את זה מהם, אנחנו לוקחים את הזכויות שלהם, האם את מסכימה? אני לא מסכימה. אז מה עושים עם הפלסטינאים שגרים פה? אני חושבת שהם צריכים גם לחיות פה, אני חושבת שהעיקר זה לא לשנוא אחד את השני, כדי שיום אחד יהיה שלום, וכאילו, לא יודעת, העיקר נראה לי זה לקבל שכל אחד שונה, ושלכל אחד מגיע להיות בארץ כל כך יפה כזאת. יש משפט בחו"ל שאומר, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. אוי ואבוי, מי אומר את זה? ערבים בדרך כלל. מה הזכר שלהם היום? מה? מה הזכר של האנטישמים, שאלוהים ייקח אותם, וטראמפ איתנו וביבי מלך ישראל. אז רגע, הם אומרים שהם לא אנטישמים, הם לא שונאים יהודים, שונאים ציונים. ציונות זה הבעיה. רוצים להשמיד את מדינת ישראל. מה זה, גרמניה? כן, זה אנטי-ציונות. הם אומרים שזה אנטי-ציונות, לא אנטי-יהודי. זה לא... מה אתה אומר? מה זאת אומרת? איך לא יכול להיות? אם הם אומרים עלינו שרוצים להשמיד אותנו, זה ארץ ישראל, ואנחנו ישראלים, אנחנו ישראלים בארץ ישראל, ואנחנו יהודים, ואנחנו גאים להיות, ומשחקים כדורגל, ושהם יהיו בתוך המחילות. ושביבי יכניס את אחמדינג'אד לתוך האסיר של האורז עוד מעט. רגע, באיזה עדות אתם? אני טורקי. טורקי? זה מסרי. מרוקאי. אז ממרוקו, במצרים, הם אומרים בדיוק זה. זה מה שהם אומרים. אז מה נעשה? אז גם הם שיהיו בים. רגע, והם אומרים שאתם גם אומרים את זה. מה? כשהם במרוקו אומרים ככה, שיהיו במרוקו, שלא יבואו לפה. אתה יודע מי השם אבל? מי השם? שמעון פרס. למה? אני אגיד לך. מה יש לך נגד? אני אגיד לך, הוא נסע למרוקו לעשות טבעי אישי, ארסים וזונות. אתה מבין למה הוא השם? בגלל זה במרוקו הם ציונים עלינו. והם רוצים לבוא לחיות באדמה, אדמת הקודש מדינת ישראל. וכל העולם היו מתים שיהיה להם וכזה מדינה. There are people who say the following sentence. We don't hate Jews, we hate Zionists. What do you think of that? אני חושבת שיהודים וציונות זה אחד. וההוכחה היא, זה מלחמת העולם השנייה. אנחנו יהודים, ואף אחד לא קיבל אותנו בשום ארץ. ואם הייתה לנו ארץ, אולי לא הייתה שואה. אז זה יחד. זה חלק מאיתנו. בשנת 586 לפני הספירה, אנחנו גורשנו מפה, הרסו לנו את ירושלים, את בית המקדש, והלכנו לכל מיני ארצות. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ועם ישראל זה היהודים. עם הפלסטינאים, שזה לא נכון, זה הפלישתים, שבכלל לא קשורים, הם לא ערבים בכלל, רוצים לגור איתנו, בבקשה, יבואו, אין בעיה. אבל הבעיה שהם לא רוצים, הם רוצים שאנחנו נהיה בים. הם לא רוצים שלום. נגיד שהם כן רוצים שלום. סליחה, אין נגיד. אתה רואה את ההוכחות. אנחנו כבר 70 שנה נלחמים. אנחנו נותנים להם את היד, הם לוקחים לנו רוצים לרצוח אותנו. אני אספר לך משהו. לגרוש שלי יש מסעדה בתל השומר. והיו ערבים שעבדו אצלו. הם הגיעו מהשטחים כאלה רזים.
אחרי חודשיים שלושה הם היו ככה. ומה הם אומרים בערבית? מה הם אומרים בערבית? אנחנו מחכים כדי לכבוש אתכם והמסעדה הזאת תהיה שלנו. הם לא רוצים שלום. הם לא רוצים לחיות איתנו. וזה לא יעזור כלום. זה או אנחנו או הם. אבל אם אתה רואה בהיסטוריה, ארץ ישראל, תמיד שלא היו יהודים פה, הכל היה שומם. הכל היה כלום. רק כשאנחנו הגענו, איפה? הייתה פתח תקווה? לא, היו ביצות. הייתה כנרת? היו ביצות. איפה הם? איפה הם היו? אתה מכעיס אותי בשאלות שלך. יש משפט כזה שאומרים בחול, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מה אתה חושב על זה? זה תלוי מה רוצים לומר, שונאים זה לא טוב. אוקיי. אבל יכול להיות שאנשים האלו מתכוונים לומר ציונים במובן שרצו לעקור את כל היהדות מהעם היהודי. יכול להיות שעל זה מתכוונים כשאומרים ששונאים ציונים. כן? מה זאת אומרת לעקור? תסביר את זה? אני מסביר את זה שהיה רצון אצל אנשים מסוימים מהציונות שרצו לעקור את היהדות. מהצד הציוני. מהצד הציוני, כן. אוקיי. אז יכול להיות שזה הכוונה שלהם. לא, זה אנשים בדרך כלל בעולם הערבי שאומרים ציונים זה דבר רע, ציונות זה דבר רע. אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. כן, אז זה נובע לצערנו משום שהם לא יודעים את האמת. זאת אומרת, מראים את הפעולות של מדינת ישראל, של כל מדינת ישראל, כן, בצורה שלילית, כן, ושקרית מאוד, המון שקר, כן, ואז... כאילו במדיה של חול? אתה מתכוון? כן, במדיה של חול, כן. אוקיי. ואז יש דעות שקריות על מדינות ישראל, כן, וזה מה שהם קוראים לזה ציונות, כן. אוקיי. אתה מגדיר לעצמך ציוני? תלוי מה הכוונה, כן, בצורה מסוימת, כן, תלוי מה הכוונה, כל עניין של... שהעם היהודי יש להם זכות למדינה פה. הכי בסיסי. כן, ברור. רגע, איזה עדה אתה? מרוקאי. עשיתי פעמיים. אני... עשיתי 2 של מרוקאים, כי יש כל כך הרבה. אני החבר של רגב, אני מת על רגב, זאת עושה בית ספר לאשכנזים, איזה כיף. אנחנו מקבלים את זה, זה בסדר. אוקיי. יש לכם ברירה? הלאה. אוקיי. אתה גדלת במרוקו או נולדת במרוקו? אני נולדתי וגדלתי כאן, אני בגיל 81, אני פה 70 שנה פלוס. אוקיי, אבל נולדת שם. נולדתי, כן, חוויתי. יש אנשים שאומרים, המשפט הבא, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מה אתה אומר? הייתי חונק אותם. היית חונק אותם? למה? אני רוצה שיאהבו את היהודים עם כל המגרעות שלהם. אבל אוהבים יהודים, הם שונאים ציונים. מה זה ציונות זה הבעיה. לא, היא לא צריכה להיות בעיה. אדון נכבד, תסתכל מה היה רק לפני יומיים. גרמניה, תזכרו מה קרה ליהודים שלא הייתה להם מולדת. שלא עלו לארץ ישראל, אכלו אותה, נספחו. מדברים על השואה? אני מדבר, צריך לאהוב את המולדת עם כל הצרות שיש. אתה חייב להיות ציוני ולהגשים את זה בגופך. למה חייבים, נגיד, מרוקאים מוסלמים שם? אומרים, לא, אנחנו נגד ציונות. הם יכולים להגיד מי זה, מי שואל אותה? מי שואל אותה? אני צריך לשאול את הערבים עם מחשימם, או את האיראנים, או את כל המוסלמים המטומטמים האלה, אם היה להם שכל, 70 שנה הם נלחמים. מה השיגו עד היום? תגיד לי אתה הישג אחד שהפלסטינים השיגו. תגיד לי, הנה, בבקשה. אנחנו התקדמנו וטסנו ויש לנו מטוסים ומגיעים לירח, והם עדיין תקועים בתוך האדמה המטומטמת הזאת. מה הם מרוויחים? תגיד לי מה ירוויחו. מתחת לאדמה, לא בתוך האדמה. הם תקועים, כן, אבל פני האדמה זה זומבי כזה, לא חיים ולא מתים. אין. מתחת לאדמה. מתחת לאדמה. הייתי רוצה לראות את כולם מתחת לאדמה. שונאים אותי, אני אשנא אותם כפול, זה הכל. אין מה לעשות. אין לך מסר אחר, כאילו אין לך מסר, טוב, חוץ ממה שאמרת, לאלה שאומרים שציונות זה הבעיה. הערבים, אני אהבתי אותם מיום הראשון שבאתי לכאן.
אהבתי את השפה. לא, זה ערבים של פה. של פה, אבל לא משנה, אלה יותר טובים. זה גיס חמישי ב100%. אלה שנמצאים מי זה העודה הזה וההודה הזה וכל המנובלים והברקה וכל אלה וטיבי, כולם שונאי ישראל, על מה אתה מדבר? ואיך קוראים למנובלת הזו? מרגיזה אותי כל הזמן. קוראים לנו, כן, אני עושים. האם זה בסדר, לגיטימי להשוות בין היהודים והפלסטינאים? היהודים קיבלו הרבה יותר כסף, כספי. ממי? מאמריקה, נגיד, מיהודים. אני אוהד את היהודי שלי, למה שאני לא אתן לו? יש לי אפשרויות, אני נותן, למה לא? הם יש להם מיליונים, מיליארדים, נפט, הכל, עוזר, קדחת הם נותנים, הם עוזרים, אבל זה רק לטרור, הם עוזרים לטרור, הם לא עוזרים לבנות. אם הסעודים היו אומרים לברותי, אני מוכן לתת לך $1 מיליארד, אבל תבנה שכונים, תבנה אוניברסיטאות, תבנה בתי חולים, אבל לא, ככה לא חשוב, חסר מהם. לו היה להם שכל, ורואים את המציאות, הם נורא חלשים, באים איתנו, מסתדרים איתנו, ואומרים, אוקיי, בוא נדחה את המלחמה לעוד 100 שנה. בינתיים אני רוצה לחיות כמו בן אדם. לא, הם יעדיפו להוציא לנו לעצמם את העיניים, ובלבד שלנו לא יהיה טוב. לא יעזור בדין. אנחנו כאן. איך זה יעזור להם? נגיד שהם עושים, נגיד. נו, מה זה? הם יכולים להתפתח, יש להם אדמות בשפע, יכולים לקבל אותם, הסעודים טיפה לא חייבים דרך אגב. אפשר להסתדר גם בירדן, אפשר להפוך את ירדן לארץ פלסטינית, אפשר לחיות בהחלט מצוין אם הם היו רוצים, הם לא רוצים אותך כאן, הם לא רוצים יהודים חד משמעיים. אין, אנחנו לא רוצים יהודים. והם מצהירים על זה וכל הזדמנות, בבקשה קח לך את ההנייה והמנובל השני, אבו שרוואלה זה יכול לומר. אדוני, אנחנו נילחם עד שנגיע לבנות אבן פינה בירושלים, באל-אקצא. איזה חלומות מצולתמים. יש משפט שהם אומרים בחו"ל שאנחנו לא שונאים, שהם אנטי ישראל, אומרים אנחנו לא שונאים יהודים, שונאים ציונים. מה אתה חושב על זה? ציונים, ואתה יודע מי אומר ציונים? זה החמאסניקים קורא לנו בתור ציונים. שאנחנו בתור ציונים. אתה לא מקשיב בטלוויזיה? אז זה החמאסניקים כשאומרים את זה? החמאסניקים אומרים את זה, כן. אוקיי, אז מה אתה חושב? אתה מגדיר לעצמך? אני במקרה בערך 27 שנים בעזה. שרתת או גרת? שירתי, צבא וגם עבדתי שם. עבדת. ורגע, איזה עדה אמרת? טוניסאי? אלג'יראי. ואתה מגדיר לעצמך ציוני? אני מגדיר את עצמי כיהודי. אוקיי, אבל ציוני כן או... לא יודע, אני לא ציוני, אני יהודי. אוקיי. אז הם אומרים שהם לא שונאים אותך, אבל שונאים את הציונים. לא ידוע, ציונים זה אשכנזי בפנים והכל. כן? זה לא מה שהיה טוב? אז זה אשכנזי. רגע, יש לי שאלה אליך. נו. הערבים, אלו שאתה מדבר עליהם, החמאסניקים והפלסטינים, מתי אהבו אותך? אף פעם לא אהבו אותך. אכפת לי אם אוהבים אותי, מה אכפת לי? אני מסביר לך, אף פעם לא אהבו אותנו. אז רגע, אז המזרחים הם לא ציונים? איך? המזרחים הם לא ציונים? המזרחים, לא יודע איך אני אגיד לך. יש כאלה שנולדו במרוקו, יש כאלה שנולדו בתוניס. אני למשל נולדתי באלג'יר, נולדתי, גדלתי והלאה והלאה והלאה. עד היום אני נמצא. אתה מחפש ציונות, אני לא... להכניס את פוליטיקה. אז למה אתה... רגע, אז למה אתה גר פה? אז איפה אני אגור? באלג'יריה, אתה אלג'יראי. לא, אני לא יכול כבר להיכנס לשם. למה? הייתי בצרפת 20 פעם. לא, אלג'יריה אומרת שאתה חייב לחזור לשם. לא, מי אומר את זה? אלג'יריה. באלג'יריה, הם אומרים את זה. מה לי לחזור לשם? למה? אז למה אתה גר פה? קיבלתי את הכסף שלי. למה אתה גר פה? קיבלתי את הכסף, קיבלתי את הכל, מה אני צריך מהם? שילכו כבינימט, שם כולם מסלימים. אז למה אתה גר פה? למה אתה פה? כיף לי פה. גם אני כיף לי פה. יש ביטוי שאומרים בחול, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מי רוצה לענות על זה? אני אומר זה מכבסת מילים. אני אומר שזה מכבסת מילים לשונאי יהודים. בעצם אוקיי. אז אתה מבין את זה שפשוט הם שונאים. אני מבין את זה כשונאים באותה מידה. זה מכבסת מילים. למה? כאילו, הם אומרים שהבעיה
הם לא שונאים יהודים, הבעיה זה ציונות וישראל, זה הבעיה. אני ערבי ולא שונא יהודי. יפה, נחמד, תודה. אז בוא. אתה רוצה לענות על זה? זה בזמן שהוא? תענה על זה, מה, בבקשה. אוקיי, אתה מכיר הביטוי הזה, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. איפה אתה משדרג את זה אבל? יוטיוב. ביוטיוב סבבה, בבקשה. נו, בתור פלסטינאי, מה אתה אומר? זה משהו שאני שומע הרבה. אנחנו חיים עם היהודים, וזה המדינה שלנו. כמו שהם יש להם תעודה כחולה, גם אנחנו יש לנו מזרח ירושלים תעודה כחולה, אנחנו חיים אותם ועובדים אותם. רק טוב, אבל אתה מבין, כל אחד שפה, הם גם ציוני. איך? הם גם ציוני. סבבה, יש כאלה של, אתה יודע, ששונאים את הערבים, ויש את האלה שאנחנו חיים איתם, לא אכפת להם ערבי, יהודי, נוצרי או חרדי, לא אכפת להם, בני אדם אנחנו, אתה מבין? חיים ביחד, כמו שהם סובלים מאנשים שעושים פיגועים והמחבלים האלה, גם אנחנו סובלים מזה, לא רק הם. אתה לא יודע, אתה חושב אני עובד פה כבר 10 שנים כמעט, לא נעים לי כל הלקוחים שלי, שאני עובד. לקוחות, כן. מולם, עושים לי חיפוש וזה, זה נעים לי אתה חושב? זה מפריע לי כמו שמפריע להם. מפריע לכולנו, הלוואי שיהיה שלום בין הערבים והיהודים, הלוואי. הלוואי שיהיה. אוקיי, יש לכם מה להוסיף? מהיהודים זה אמור להיות ליהודים יותר? אוקיי, אני אומר שציוני, בוא נגיד לפני קום המדינה לא היה כביכול מדינה ולא כביכול ציונים. הם אמרו שזה הציונות. אז לא, אז אני אומר, לפני כן, לא הייתה הגדרת ציונים פה בארץ, כן? אז לפני כן, אז באיזה סיבה כן צרנו? אני שואל את השאלה הזאת. הם אומרים שזה היה ציונות גם, זו הטענה שלהם. לא, אני אומר כאילו לפני קום המדינה, מה הייתה הסיבה? הם אומרים שזה היה ציונות, לבוא לכאן זה ציונות. לא, אין בעיה, אני אומר כאילו מבחינת השנאה, שהם שונאים את הציונים, זה לא נכון. הם שונאים בעצם היותנו יהודים, לא יותר מזה. כאילו ציונות היום זה סוג של תירוץ, למה כן לשנוא יהודים. אוקיי. ככה אני רואה את זה. יש ביטוי בחול, לא פה. בחול אומרים, אנחנו לא שונאים יהודים, אנחנו שונאים ציונים. מה אתה חושב על זה? I don't believe in it. Oh, I forgot to ask in English, sorry. What do you mean you don't believe in it? I believe they ate Jews, yes, and Jews is Israelis, it's not matter because we come there, we make money, we take good jobs. We do? Yes. Where? I want one of these good jobs. Everywhere. Okay. And they hate us. They look. I had one girlfriend from Bulgaria, and she think I'm a millionaire because I'm Jewish, not because I from Israel. Mm-hmm. She told me, my mom say you are Jewish, then you are rich. I wish. And I answer I'm not, and she said you will be one day. Oh. Maybe. Halavai. I wish. I wish. But like this, they. So what do you think it is? Why do they say we hate Zionists? Zionim. We hate them. But we don't hate Jews. We love Jews. I don't know. It's not start now. It's thousands of years. It's not a. Well, Zionism is only 100 years old. No. Yes, but they just changed the name. You know. Before it was Jewish. Now it was Chinese. They need to hate something. Yes. Some people, not everyone. Yes, but they have one group that hate us. Okay, and the guy behind me who doesn't want to be filmed, what did you say? I think that Jewish is a religion and Zionism is a movement of Jewish people here in Israel. That Israel is the Middle East, and in the Middle East, most of the area is with Arabic people. Mm-hmm. We have a condition that two religions, or most of the religions in the world, it's the holiest place. So I think it's about the place and not about the Jewish people. But also there is a hate for Jewish people in the world. It's like thousands of years ago. So it's between them. Like most of the people in the world can say that they don't hate Jewish, they hate the Zionism. But behind of this there is also one more thing to a little bit, or maybe it's depend on the people, I think.
Okay, and just to clarify, do you consider yourself Zionist? It's a hard question for me. Oh, okay, so what does that mean? How yes, how no? Like if you say that Zionism is it's to say that the Arabic go away, and I like that to make peace in Israel. Okay. And it's complicated because like if you speak about Zionism, there is a left side or the right side. The left side, you say that we can live in this country and we can make peace with the Arabic. And the right side says we need to tell them to go away. There is Arabic countries nearby, then they can go to this country. So you agree with the left side in that sense, like in the left version of so Zionism? If you say Zionism, like in the context of make peace, so I'm a Zionist. But do you think the right version of Zionism, the right wing, that's Yamanim, they really don't want to get rid of all Arabs? That's not my impression. They don't like the Arabs, they don't trust the Arabs, but they don't want to get rid of them. So it's complicated for me because if you ask for my opinion, yes, your opinion, it seems like we prefer that they be here, like, but it's not as equal as us. Okay. Yeah, you can stay, but you don't get to stay. You get to stay how I want you to stay, not how that you want to stay. So if you ask, you need to ask the Arabic what they think about it. I think, like, for my opinion, I want to make peace, and I think everyone is equal to everyone in the world. So if you think that religion is give you some permission to think that you are better from another people, from another person, it's a problem for me. Fair enough. What did you want to add? Nothing, I forget. Oh, okay, it's okay. guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.